וואו, הגענו לפינה של דודי פטימר, צדיק מוזיקה, בן אדם שמתעד מוזיקאים ישראלים ומוזיקה ישראלית ונגנים ומלחינים ויוצרים, ותמיד הוא מביא לנו איזה פינה מעניינת. ואת מי אתה מביא לנו היום? אתה זוכר את חוזה? היי קובי, קודם כל. מה המצב? דודי פטימר. מעולה, מעולה, מה איתך? הכל טוב? מעולת. כיף, כיף לשמוע. אתה זוכר, תגיד, בשנות ה-50, אתה לא נולדת אז, אבל את חוזליטו, ילד הפלא הספרדי? ברור. חוזליטו ילד, יש לו ברק כזה על הראש, ואפשר... כן, בדיוק, קמפנרה, מלגנה, בטח. ושירים כאלה. ואני רוצה לספר על חוזליטו הישראלי. חוזליטו הישראלי, הרי היום... זה לא היה רונן בהונקר או נועם קניאל? אז זהו, אז תקשיב. היום, כאילו, מאז שנות ה-70, כשילד שר יפה, קראו לו חוזליטו, על שם החוזליטו הידוע, הספרדי. כן, ברור. אז זו שכשחוזליטו האמיתי בא לארץ, בפעם השנייה זרקו עליו עגבניות, כי הכל השתנה. וואלה. אבל אני רוצה לדבר על מישהו שבאמת נראה ונשמע כמו חוזליטו, וקראו לו קליפה גרשון. קליפה גרשון. קליפה גרשון, כן. קליפה גרשון... נולד במרוקו ב-1949, עלה לישראל בגיל 4 עם המשפחה, להתגורר בירושלים, גדל על פיוטי בית הכנסת. כן, אגב, גם ג'ו אמר, כשג'ו אמר שר, הוא לפעמים נשמע, כי מבחינת הווקליות, כמו חוזליטו הבוגר. נכון. זה הכל בגלל הפיוטים. וסיפור סינדרלה, יום אחד מוזיקאי בשם מקסי מלכה שמע את... רגע, רגע, בואו, אנחנו מדברים... אני משמיע קצת מהמיקרופון, חוזליטו, זה? בוא נשמע רק את הקול שלו, והיה לו קול יוצא דופן, באמת קול חודר שריון. אני לא משמיע את זה כמו שמשמיעים, רק מהפלאפון שלי אני משמיע את זה עכשיו. זה לא בהילוך מהיר, זה ילד. כן. טוב, הבנו. איזה קטע, ממש מראה נהדר. נכון. בקיצור, אז סיפור סינדרלה, מקסי מלכה, לא מקסי מלכה, קליפה גרשון, שר בבית כנסת, מקסי מלכה המוזיקאי, התאהב בקול של הילד הזה, ופנה להורים שלו שיש לו שירים, והוא רוצה לקחת אותו תחת חסותו ולהקליט לו אלבום. וואו. אז בשנות ה-60, אני מדבר איתך, תחילת שנות ה-60, זה לא היה דבר כזה להוציא אלבום. ברור. ומקסי מלכה דיבר עם האחים אזולאי, שהיו אז אימפריה למוזיקה אוריינטלית. שזה בכלל, אני חושב, הסיפור הכי יפה בעולם, האחים אזולאי. זאת אומרת, נכון, איך הם נהיו ואיך זה קרה, זה סרט הדבר הזה. זה כן. בקיצור... אגב, רגע, אם כבר אומרים אחים אזולאי, יש להם אתר אינטרנט מאוד מעניין, והם מעלים חומרים מהעבר כל הזמן, והם אקטיביים, הם מתפקדים לגבי הדברים שהם יצרו במהלך השנים. אז כל הכבוד למי שמנהל את זה. פעם ראשונה שראיתי תקליט של חוזליטו, זה היה אצלם, בחנות. אז אחים אזולאי הוציאו לקליפה גרשון ב-1962 תקליטון, כתוב עליו, קליפה גרשון, חוזליטו הישראלי. 1962. וואו. זה לא היה נהוג אז. והוא כלל כמה שירים, חלקם בסגנון אנדלוסי כזה, וחלקם תרגומים, את השירים כתב מקסי מלכה, תרגומים לשירים מחול. למשל, היה זמר בשם דריו מורנו. כן. דריו מורנו זה יהודי, דוד ארוגטה. נכון. שנולד בטורקיה, ו... הפך לכוכב בצרפת, אז הוא שר סיטובה מריו, שזה היה שיר להיט שלו, ובביצוע של קליפה גרשון זה הפך להיות עם טיסה לחיפה, שיר הלל לעיר החיפאית. אחרי זה גם את אותו לחן, גם יורם גאון הקליט בתקליט הראשון שלו עם מילים אחרות של יחי גמזו, שהלך לעולמו השבוע, היא חזרה... רגע, רגע, שנייה אחת, בוא נשמע את... זה קליפה, זה... דריו. דריו מורנו. אחלה שיר. אם תלך לריו, אז יקרו כל מיני דברים. כן, אז זה הפך בביצוע קליפה גרשון, אם תיסע לחיפה. או, בחיפה באמת קוראים כל מיני דברים, זה אדיר. נכון מאוד. קליפה היה בכלל, נחשב ילד פלא, בשנת 65, כשדני קיי, הבדרה, שחקן היהודי-אמריקאי, הגיע לארץ, הופיע יחד עם קליפה. יש תמונה,
אגב, העליתי לבלוג. ולמרות שהתקליט הצליח, הוא שמע קצת ברדיו, אתה יודע, הצלחה שזה לא כמו כן, ברמה של זה לא כמו אצלנו ש-800 רשתות וצריכים להשמיע אותך 11,000 פעם בשבוע, אחרת אתה בכלל לא בולט. אומרים לך איפה נעלמת. כן, פעם אם ישמעו אותך כן, פעם אחת בלילה, וואו. כן. אז למרות שזה, התקליט הצליח יחסית, בגלל מצוקה כלכלית, 9 נפשות, המשפחה, הוריו לא יכלו באמת לדחוף את הקריירה שלו. ולכן הוא הוסיף להופיע בכל מיני אירועים פרטיים, מועדונים, חלטורות כאלה, כשהוא שר עם מלווה את עצמו על גיטרה. טוב. עכשיו תשאל איפה הוא היום. איפה הוא היום באמת? אז יופי. בשנת 1982, וזה פה אחד הדברים המצמררים, כשהוא היה בן 33 בלבד, התמוטט קליפה בפתאומיות ונפטר. וואו. זה היה בערב לג בעומר, למד ג' 33. בדיוק, זה צירוף מקרים באמת מצמרר. וגם תקליטים מסתובבים ב-33. נכון, לא, בשליש. אבל בסדר. אשתו של קליפה הייתה בהיריון באותו זמן כשהוא נפטר, והבן שלו שנולד אחרי זה קרוי על שמו, קליפה גרשון. אז אנחנו מקדישים את זה למשפחה, אגב, את השיר שנשמע מיד. זה שיר מאוד יפה ותמים על חיפה הקסומה, שאני אוהב מאוד את חיפה, מה אני אגיד לך? כן, בוא ננסה, בגלל שמדובר בתקליט, נציין, תקליט אנטיקה. אז קשה לשמוע את המילים בדיוק, כן, אבל... כן, אז בוא נציין, נקריא כמה מהמילים כדי... לסבר את האוזן. כן, אם תיסע לחיפה ותראה איזו עיר יפה. נכון. וחמה היא מודרנית עם רכבת ענקית וקוראים לה קרמלית. וואו. כן, אל תשכח לבקר בקרמל ערב ובוקר. עם גניה בקרמל, שם רוקדות בנות ישראל, והעם כולו צועל. איזה יופי. איזה יפה מאוד. כן, נו, חיפה עדיין יפה. מהדר. נכון, נכון מאוד. אז אנחנו הולכים לשמוע את פוזיטו הישראלי, קליפה גרשון, 1962. ותודה רבה לך, דודי פאטימר. תודה לך, קובי. שבת שלום ומבורכת לך. שבת שלום. תודה רבה. ותראה איזו עיר יפה ויש לה רכבת היא מודרנית מאוד קרמלית קוראים אליו ומה יפה הנמל שם תראה אנשי עמל שם בגנות האוניות עבור מכל הרן ומדיעות עולה אביר אדיר חייבה שואבת רינה ולמחה אדרונה זה קול. ותראה איזו עיר יפה קרמלית קוראים אותה אוויר אדיר חיפה שואבת רינה ולמחה על ירונה ורנו באבא בכל הרחבות נדיבים מכל הלבבות נופי אורות דרים שדוקים כל מהמם, מהמם, יפה מאוד. קליפה גרשון.